בעל הסולם מדבר על שביטחון הוא לבוש לאור. אבל לא הביטחון של הרצון לקבל. כן, זה זאת אומרת, מה אנחנו בעצם, איך אנחנו בונים את הכלי הזה של הביטחון? צריך לקבל, שמעתי. כן. אז קודם כל, זה ברור שזה דורש קודם כל מעל הדעת את אה, אז אנחנו בעצם עוסקים בפרשה של פירוק קונספציות, כן? של תפיסות מה זה. זה אומר שגם מה שהיה נדמה לי שאני יכול להיות, שהבטוחות שיש לי, או מה שיש לי ביטחון, לא מחזיק, לא מחזיק יותר, אז איך אני מאפשר את זה? אז בואו נסתכל רגע על העניין הזה של איך אנחנו, ממה בעצם נבנה ביטחון. זאת אומרת, הדבר הראשון שככה אנחנו שומעים בביטחון, זה לבטוח בהוויה, אבל איך בכלל אני מגיע להרגש הזה, כן? לא. אז קודם כל ברור לי שזה מעל הדעת, וזה איזושהי, אמ, הייתי אפילו קוראת לזה תרגול, אוקיי? סיגת שמעתי. עמוד 180 בקטן, זה עין ב', זה תורה עין ב'. הביטחון הוא הלבוש לאור, כן? אנחנו יודעים אז יש איזה מין השוואה כרגע בוא נאמר, לפחות מתוך הידיעה שלנו, שבין ביטחון לאור חוזר, כן? כי אור חוזר הוא בעצם, נכון, הלבוש לאור. הלבוש שנקבע על ידי מלכות. אז העניין הזה של התנאי הקודם לביטחון הוא מסך, כן? הכרה שבעצם כל מה ששמחתי עליו הוא לא בר קיימא, הוא לא באמת יכול לסמוך אותי, או, או לתת לי את הכלי, את הכלי שבו אני יכולה להרגיש ביטחון. אז הוא אומר לנו, הביטחון הוא הלבוש להאור, הנקרא חיים. כי יש כלל שאין אור בלי כלי. נמצא שהאור, הנקרא אור החיים, אינו יכול להתלבש, אלא שמוכרח להתלבש באיזה כלי. והכלי שאור החיים, זאת אומרת היכולת, כלי זה יכולת, נכון? זה, זה, זה יכולת שהיא מתפרשת לשני כיוונים. זה היכולת להלביש את האור, זאת אומרת היכולת בכלל להיות במערכת יחסים עם האור, שמה היא? הוא בעצם, לבוש זה תמיד חיצוניות, כן? אבל זה יכול להקנות צורה, זאת אומרת ממשות, לא צורה, צורה זה משהו אחר, ממשות מבחינתנו לאור. אוקיי. אז הוא אומר שאור החיים מלובש נקרא בדרך כלל ביטחון, שפירושו על כל דבר קשה הוא רואה שיש בידו לעשות. לא בידו של העליון, לא ביד שלו, אוקיי? כלומר, משום שהוא מחשב, זה מה שהוא אומר להם. מה שנראה לנו בלתי אפשרי ושעליו רצינו לסמוך זה על עצמנו, אוקיי? הוא לא אפשרי, כן? ולכן אנחנו מתלוננים. אבל, כאילו, כלב ויהושע, במיוחד כלב אומר, אנחנו יכולים, כי הוא ייתן לנו את זה. הוא גילה לנו בעצם שהוא ייתן לנו את האפשרות להקים אור חוזר, זאת אומרת, כלי שבו אנחנו יכולים להתגבר על כל דבר, אוקיי? אבל זה דורש, קודם כל, מיטוט של הקונספציה הקודמת, של מה נותן לי ביטחון. בעיקר מה שנותן לנו ביטחון זה רצף שהיום הוא תולדה של אתמול, נכון? כן, שיש איזה מין, כן? נמצא שהאור ניכר ומורגש בהכלי של ביטחון, ומשום זה מודדים את החיים שלו, בשיעור שמידת הביטחון מתגלה שם. זאת אומרת, שיעור החיים שיש לנו, זאת אומרת, הכוח לפעול או להיות, הוא בעצם במידת האור חוזר שלנו, באופן אמיתי, שזה יהיה הכלי החדש, אוקיי? אבל זה בהחלט, אחת הדרישות או אחד התנאים, זה שאני לא אשתמש בכלים ששמחתי עליהם קודם. אז אפשר לומר שמיטוט הקונספציות הישנות, או מה ששמחת עליו קודם, הוא סימן טוב.
כן? אולי הוא לא מרגיש כל כך נעים, אבל הוא סימן טוב, אוקיי? אז זה. וכשהגוף בעצם ממיץ אותך על זה, אז זה הרגע שבעל הסולם נותן לנו עצה, שאדם צריך לומר לרצונות האלה, אני לא יכול לדבר עם הגוף שלו עכשיו ולהתווכח עמו שיגיד לו עכשיו אני מת, ואני מצפה לתחיית המתים, אוקיי? כלומר שיש כאילו מין מאבקים כאלה שבהם אתה לא יכול להיכנס עם הרצון לקבל לארגומנטציה, לטיעונים, אוקיי? אתה צריך ללכת מעל זה. ולהגיד אני מת, זה לא להגיד כמו ילדים קטנים שעושים, עוצמים את העיניים וזה, אלא זה ללכת מעל הדעת. כאילו לאפשר לאור הזה שמזין את הארגומנטציה, את הטיעון של הרצון לקבל, להסתלק. כן? זה מרגיש כמו חוסר ביטחון במה שהיה, מה שהיה ידוע קודם, כן.